יש בחוץ דיבורי הבל. כאילו אחרי ההפוגה להשבת חצופנו, אנחנו נפסיק את המלחמה. אז אני מבקש להבהיר. אנחנו במלחמה, ונמשיך במלחמה. נמשיך במלחמה עד שנשיג את כל היעדים שלנו. במלחמה יש שלבים, וגם בהשבת החטופים יש שלבים. אבל אנחנו לא נרפה עד שנשיג את הניצחון המוחלט ועד שנחזיר את כולם.